שמעתי שמגיע לך מזל טוב. תודה. אם בא לך שאני אבקש בשבילך אישור מיוחד מאופר לצאת הביתה בכיף. סבבה, אני אסתדר, תודה. כאילו, שמעתי שאמא שלך בשמרת הריון, אולי אתה רוצה לחזור... חלאס, בר. מה, אני מתרגשת מזה שאמא שלי בהיריון? יופי לך, אותי זה דוחה ואני לא רוצה לדבר על זה יותר. אוקיי, אני רק חשבתי שאולי... אולי מה? מה? אולי מה? מה את חושבת, שאני שמח שהיא מתחתנת עם הטמבל הזה? היא שכחה אותי איך שהיא הכירה אותו. הוא שונא ילדים, את לא מבינה את זה? מה אכפת שהם עושים עכשיו ילד משלהם? מה, את רוצה שאני אשמח בשבילם? סליחה... מה את מרחמת עליהם? לא, אני... סליחה, אני לא התכוונתי. מה? את תגיעי אותי. אל תגיבי. אני המדריכה שלך, וזאת פעם אחרונה בחיים שאתה מרים על היד או לא מדבר אליי בכבוד. זה ברור? שאלתי אם זה ברור. ברור. זה הטלפון שלך? לינור, אני שואל שאלה פשוטה, זה הטלפון שלך? כן, כן, תודה. זה גם שלך? מה, מה זה? אמא, יש רק אפס? לא, לא, לא. לינור. נודרת לך שלא. אני יכולה את הטלפון שלי? הגרפיטי הזה שלך? מבינה שהשחתת רכוש הפנימייה זה דבר חמור מאוד בעיניי? ושיהיו לזה השלכות? כן. מה קרה? ניסית לדבר איתה? לא. לא, לא ניסיתי לדבר איתה. ומה קרה היום? באמת שלא אכפת לי שלכולם יש משפחות. באמת, כי אני יודעת שאין לאף אחד המשפחה המושלמת, ושלכל אחד יש את הסרט שלו ואת הדפיקות של המשפחה שלו. אבל בסוף יש לכולם אבא או אמא. אפילו שהם גרועים. בסדר, אפילו שעדיף שהם יהיו רחוק ואנחנו פה בפנימיה. בסוף בסוף יש להם אימא, ומה לי? שמי, אני מבין שזה מבאס וקשה, ועדיין לא ענית לי מה קרה היום. מה אתה לא מבין? היום הורים הזה שלכם. מה זה? איזה יום הורים? המדריכים החדשים אמרו לנו להזמין לפה את ההורים שלנו, את המשפחות שלנו, כדי שהם יוכלו להכיר אותנו יותר טוב, ורק לי לא את מי להזמין. שאני אבין. הם אמרו לכם להזמין את המשפחות לפה? אוקיי. תחזירי למגורים. איפה היית? אחר כך. את לא יכולה לענות? את לא יכולה להבין שלא עכשיו? חסר לנו מישהו, לא? יאלי, כן, היא, אבל בטח תכף תצטרף. טוב, תשלימו לה אחרי זה. אני רוצה שנסכם את המפגש של היום, שבאמת... באיזה זכות את מתקשרת אליו? תקשיבי, יאלי, אני ממש ממש מצטערת. מי את שתתערבי לי בחיים? חתיכת צפונית מתלהבת שמשחקת את הכלילות לטובתי, אבל אז הולכת, אני מתקשרת להורים שלי, מאחורי הגב שלי. יאלי, אבא שלך באמת, הוא בחור מקסים, ואיתו... מקסים? מקסים? את כל כך טיפשה עם גם את קונת ההצגה שלו. מספיק עם הדיבור הזה. כולכם לא מבינים כלום על החיים שלי, אז אל תדחפי את האף שלך, הבנת? אני מציעה שתירגעי רגע בצד, אוקיי? ואחר כך תדברו על זה שתכן בשקט. כן, הכל טוב. ממש לא מתכוונת לדבר איתה, לא בצד, לא באמצע, ולא אף פעם תתרחקי ממני. יאלי, יאלי, זה לא... טוב, בדבר אחד היא צודקת. אתם באמת לא יודעים כלום מהחיים שלנו. טוב, נראה לי ששמעתי מספיק. אתם שוחררים? אתם תשארו פה, בבקשה. שב. אתם יודעים למה הם פה? מיכאל ורונן ורבי ויאלי ולינור? אני מתכוון, למה דווקא בחופש הגדול הם נשארים פה במקום להיות עם ההורים שלהם ועם המשפחות שלהם? כי אין להם לאן לחזור. אין להם. אתם יודעים את זה, נכון? יופי, אז עכשיו תסבירו לי מה עבר לכם בראש כשהחלטתם להזמין את ההורים שלהם לפה. מה חשבתם? רגע, זה לא היה רעיון שלך? אלי, את חושבת שזה הרעיון שלי, למה? אנחנו הבנו שזה בא ממך. ממי הבנתם את זה? אנחנו... חשבנו שאנחנו...
עושים משהו טוב, רצינו שהם ירגישו שאנחנו מתעניינים בהם, שאכפת לנו מהם. כן, עופר, אנחנו כולנו חשבנו באמת שזה רעיון טוב. טוב, טוב, בואו נעצור, בסדר? כי מהצד אני אומר לכם, זה לא נראה טוב. אתם מתברברים. הלכתם לאיבוד לגמרי, אבל. עכשיו, יש פה הרבה מחדלים. ואני גם נושא אחריות בעניין. אבל צריך לתקן את מה שצריך לתקן, ואנחנו נתקן. הלו. בוקר טוב, איתמר. 7 דקות, כולכם למטה לבושים למדס. מה 7 דקות? 6 בבוקר. תאיר את כולם. 12 דקות בזולה. אבל כולם ישנים. הלו. עופר. דורי, ניב, קומו. ניב, דורי! תום כבר, לא נותן לישון. מה השעה? קומו, הם מגעילים. חזר, למה אפילו פה? לא מרגיש אותה, הוא לא צריך לחנך. בדיוק אתמול דיברה איתי על בבלס, אף על זה שאני ודורי סלבס. וואלה, כן, האמת היא לא אפויה עד הסוף. סתם את להבת, יעבור לה. אמרתי לכם 12 דקות, נכון? אתה יודע, קבענו שם. לא מעניין תירוצים עכשיו. אתם הגעתם לשנת שירות. זה לא גן ילדים וזה לא קייטנה. זאת מסגרת עם משמעת ומחויבות. כשהולכים לאיבוד, חוזרים לבסיס, ליסודות. אנחנו נתחיל בריצת בוקר ונמשיך את הלוז. אתה רציני? אני רק צוחק, דורי? די, מה אתם כבדים? לא יזיק לנו לרוץ עד בבוקר. אני רואה שאת מתגעגעת לטניס. טירוף. 10 שניות לתחילת ריצה. אוי, רגע, שנייה, נראה לי ששכחתי את המפתח שלי. לא נורא, תמוז תפתח לנו. מה תמוז, היא פה? ו... צו! קדימה, ניב. ‫37 דקות לקחנו. ‫טוב. ‫מה זה טוב, ניב? חבל על הזמן. ‫נראה לי שאני צריך להכניס אתכם ‫לכושר פה. ‫תעשו מעגל. ‫מה זה, מה? ‫תעשו מעגל, עיגול. ‫עיגול, מעגל זה עיגול. עכשיו... ‫כן, עכשיו, כן. יופי. ‫מי רוצה או רוצה להעביר את השחרור? ‫בר, יש לך רקע בספורט, נכון? ‫אני אמא, תתחיל. ‫טוב, אז בואו נמתח את הרגל אחורה. ‫את הרגל שנייה. עכשיו תעני לי רגע, מה אתה מוז עשה פה? יש לך שאלות, תשאל אותה. תקשיבי, נטע, זה מה זה לא מתאים שהיא פה? אז מה אתה רוצה, שאני אסלק אותה? כי זה מה זה לא מתאים לך? ניב! תחזרו למקום. אוקיי. טוב. עכשיו אני הולך לעשות מפגש בוקר עם החניכים. ב-10:30 אתם תעשו מפגשי היכרות. לא צריך, כבר עשינו מפגשי היכרות. כן, אבל לא כל אחד עם החניך שלו. נטע? אה? הבנתי שאת ויאלי קצת בטאקר. כן, לצערי לא התחלנו כל כך טוב. יופי, מעולה. מפה אפשר רק לעלות. את החונכת שלה. מה? בר. מכירה את מיכאל? כן, נראה לי שכן. יופי, את החונכת שלו. בסדר? הוא ינסה לחצות איתך את הגבולות, המטרה שלך לא לאפשר לו את זה. בסדר? ניב. ניב! כן. אתה החונך של נינו. בסדר? דורי. אתה החונך של רונן, בסדר? כולם פה קוראים לו כחלון. כחלון, סגור. לגבי רבי, רויטל, החונכת שלה היא אפי. סגור? אני מזכיר לכם שאתם פה בתפקיד חונכים, אוקיי? לא בתור החברים. הם צריכים מישהו שיוביל אותם למקסום היכולות שלהם. ואת זה משיגים במסגרת ומשמעת. ברור? כן, כן, ברור. טוב, הנה, אז הוצאתי קרש חיתוך. את מה עוד צריך? למה עוד קרה? קרחת לכולם, קרחת לבר. היא לא אוהבת בצל. אוי, אז ככה זה כשאוהבים. בואי, גם אתם הייתם נראים אוהבים, עד שפתאום נפרדתם. כן, אה? טוב, איפה יש מפיות? וואלה, אין לי מושג, אבל יש נייר טואלט. איך, מה, במקום מפיות? יש לך רעיון אחר? איש, טוב. מה עוד צריך? תגיד, יש פה חלב? כן, כן, בוא ככה, אחי, למה אתה עצבני? כולה חלב. למה אני עצבני? אגיד לך למה אני עצבני, מה היא צריכה לבוא לפה? די, נפרדנו, תשחררי אותי. סנודניקית. הוא לא התכוון, תמוז.
יו, אחי, אני גובע ברעב. תקשיב, אנחנו חייבים לדבר על אחותך. די, נו, כבר אמרתי לך 1,000 פעם, אני לא רוצה לשמוע שום דבר למערכת היחסים שלכם. זהו, אני יותר מערכת היחסים, היא גמרה אותה. לא רוצה לשמוע, כלום. סבבה, לא צריך. תשמע, אתה דפוק לגמרי, אתה אחי. מה, מה עשיתי? מה זה, לא סידרתם? אמרתי לכם לסדר. איפה אפי? הם בשירותים. פתחתם לנו ארוחת בוקר. כן, מה קניתם? יש לאכול? מה זה? מה קניתם? אני אלך שנייה להחליף בגדים. איפה אחותי? אצלנו בדירה. לא רצית לבוא. כן, היית חייב להיות כזה גואלי אליה? מה גואלי? לא ראיתי אותה בכלל. לא ראית אותה, אבל תינפת עליה והיא שמעה את זה. מה? מה היא שמעה? היא הייתה שם כשבאת לקחת חלב. כן, איזה דפוק, מה אמרת? מה, מה? לא אמרתי כלום. לא כזה כלום, אחי. תגיד לי, גם עכשיו אתה נגדי? טוב, יאללה, אני מכינה לצלחת. לחם, ירקות ו... מה, אבל אמרנו שנעשה ארוחה ביחד. וואי, איזה נחמד זה היה אם היינו עושים מסורת כזאת של ארוחות משותפות. נו. בסדר, נעשה. קצת ירקות. יאללה, היינו? כן. רגע, אבל בא, תכננתי להכין לך סלט, בלי בצל. תכין. אני אבוא אחר כך לסוף. תכין, תכין, תכין. איי, תבין מה זה בנות, אחי, בשנייה תניח על שלהם. מתוקה, סליחה, אני איתך. מה התחלת לומר? קבצתי עבור לחיפה, יש פה איזו מסעלה של מוצרים מזמרים. אני רוצה לראות איך זה עובד, ואולי שנעשה את אותו דבר בסיף לכפר אלון. לא יודע, אושר, לא נראה לי כל כך. אבא, סומך עליי? תן לי לבדוק, זה טוב? טוב, בהצלחה. אוהב אותך. תכף זה תכף. יורי מילים כל כך מה... מכל השירים בעולם? תשמעי, פעם קודמת שהייתי פה, קיבלתי אז איזה 18 שקל, טיפת שוקולד, כאילו איזה מטבע צ'כי קטן. אתה עובד פה? אני עובד פה. אבל תשמעי, אני מקווה שאולי בעתיד אני אצליח לעבוד פה. גם את? לא בדיוק. למה? דווקא נשמע שיש לך קול שר כזה, מתנגן, כאילו. כן? טוב, אני באמת שרה. אתה יודע, עצמי כזה. רק לעצמך? יורים מילים כל כך מהר ואין מקום להסתתר כולם פחה אני אחר על הפנים שמה שכה כולם דומים בחשיכה עד הבוקר הזריחה טוב, אני צריך כבר לעוף לפנימיה. כן? אבל... תכף אשוב, לא שב אליי. בסדר, אשוב, אשוב, אני כבר אשוב. קחי, זה שלך. מה? לא, מה פתאום? בטח שכן, שאלתי את עכשיו איזה חצי שעה פה. לא, נו. צריכה כסף גם, לא? בגלל זה באת פה. זה בסדר, את לא צריכה להתבייש בזה, זה... לבח לזה ביושר, זה שלך. אתה תהיה פה מחר? כן. צריך לעבוד, לא? גם את? כן.
אז מחר? מחר. צ'או. אושר. גם לי היה אושר, גדול. לא, אני מתכוונת שקוראים לי אושר. כחלון. אז כחלון, מחר? מחר. טוב, נו מה, התקדמנו, לא? כן, אה? אז מה את אומרת? נסע אחר הצהריים כיפי? יאלי! תאמיני לי, אין פה שום דבר כיפי לעשות יאלי. במקום הזה. לפי המערכת נגמר השיעור ואני בהפסקה עכשיו. אבל לא דיברת כל השיעור ולא שיתפת פעולה. אוי. נראה לי עדיף ש... כן, בטח. אני לא יודעת מה לעשות איתה. מה, בגלל שהזמנת את אבא שלה? התנצלתי לזה, איזה אלף פעם. אולי תתני לי. אני אנסה לפעס ביניכם. אני אגיד לה שאת מצטערת ושהכוונות שלך היו טובות. תני לי. מה נראה לי שתצליח? תני לי לנסות. לכי על זה. לא מעוניינת לדבר. סבבה. שלך. אני רק חייבת באמת להגיד לך שאת צודקת, ושהיא יצאה ממש לא בסדר. אחלה פסיכולוגיה הפוכה. ממש לא. תקשיבי, נטע ידע מה קרה פה בפעם האחרונה שאבא שלך היה, ובכל זאת היא בחרה להזמין אותה שוב. כולנו יודעים מה קרה. אנחנו לא באמת יודעים את הפרטים, אבל... אבל זה היה ברור שלא כדאי להזמין אותו לפה שוב אחרי ש... את יודעת. כאילו, יש אנשים כמו נטע, שפשוט רק אוהבים סכסך. אבל למה לא? אני לא יודעת. זה מין אופי כזה, פשוט בלתי. אבל תיזהרי להגיד משהו למישהו. לא אומרת כלום. מה את אומרת? את רוצה שנלך להסתובב קצת, נדבר? יאללה, בואי. סליחה שאני מפריע לך ככה, בזמן הפסקה. הכל בסדר, פשוט דיברנו על זה כבר שאתם לא יכולים להגיע למגורים שלנו. אני יודעת. אני יודעת, סליחה. כועס עליי? כתבת שזה משהו חשוב? כן, מאוד חשוב. וזה באתי ישר. אוקיי. מה קרה? אבל קודם אני צריכה שתבטיח שאתה לא אומר שזה ממני. אני מבטיח, מה קרה? עזוב. לא חשוב. סליחה שבאתי. לינור, את יכולה לסמוך עליי, הכל טוב. מה קרה? שמעתי את אחת המדריכות מלכלכת על מדריכה אחרת. כאילו, ממש מלכלכת עליה. בטוחה? אתה לא מאמין לי. לא אמרתי דבר כזה, פשוט שאלתי אם את בטוחה. כן, אפי. היא אמרה לנטע דברים ממש לא יפים, שהיא רעה ושהיא מנסה לפגוע ביאלי ושהיא עושה לה דברים בכוונה. דברים רעים. אוקיי. אתה כועס? לא. לא, למה שאני כעס עליך? פשוט, יכול גם לבקש ממך משהו? ברור. מה שאתה רוצה. שזה יישאר בינינו. בסדר, אל תספרי את זה לאף אחד. בטח. בסוד שלנו. יופי. אז נפגש אחר הצהריים? נפגש. להביא לקוחות, אין ברירה. תחייכי. אהלן, שלום, נעים מאוד, אני נטע, ופתחנו פה בית קפה חדש בקריית הרצל, וממש ממש נשמח... לא עושה את זה טוב. מה לא עושה את זה טוב? היא צריכה לקפוץ עליי עם אמיץ. זה לא קשור לאמיץ, את הלחצת אותה. אני הלחצתי אותה, אני פה לחייכתי אליה. החיוך קרינג'י שלך. אין לי חיוך קרינג'י. תציע להם. הלו, היי, שלום, מה נשמע? אנחנו פותחים פה בית קפה חדש בקריית הרצל. הלא חיוך שלך? יותר קרינג'י מהחיוך. תעשי לי טובה. בואי נתחלף, נראה לך איך עושים את זה. נו, מה יש לך להפסיד? אחותי, כמה זמן לא ראיתי אותך, מה קורה? כמה זמן לא נפגשנו, מלא?
כן, מלא, מלא. את יודעת משהו? אנחנו חייבות לשבת לקפה. בואי, בדיוק פתחו פה. מתאים לי. מהמם. אבל מחכים לי בבית עכשיו, אני חייבת ללכת. אבל מחר? בטח, בטח, מחר. כמעט. טוב, זה לא חוכמה. חברה שלך ברור שהיא תגיד לך כן. לא ראיתי אותה אף פעם בחיים שלי. מה? זה טריק כזה, היא מרגישה לא בנוח עם זה שהיא כאילו לא זיהתה אותי, אז היא משתפת פעולה. ואני קרינג'ית. את לא, רק החיוך שלך. וואו, בואנה איזה קלאס! בואי. טוב, לכו כולם למקומות, הגיעו לקוחות משלמות. מה? לקוחות משלמות? קדימה, לקוחות משלמות! אנחנו לקוחות המשלמות? לא, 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 ממש לא. לנו מגיע חינם אם אנחנו באנו עד לקריית בגין. הרצל, קריית הרצל. תתעלם. איפה צ'ומפי? במטבח. מה, הוא מכין את האוכל פה? הוא יכול לתת לנו חינם. לא ולא. צ'ומפי. מה את עושה פה? די, נמאס לי לריב איתך מרחוק. אז היא באה לריב איתך מקרוב. טוב, תביא חיבוק. מה זה? מה זה הריח הזה? כן, אני אחרי סניטריה ותחזוקה כמו שאת רואה. תביא חיבוק, אז מה? אבל אתה צריך מקלחת. כן, אני יודע. טוב, תסיימו עם הלוב איז אין דה אייר פה, ויאללה, אני רעבה. מה עם החינמים? אולי תראה למיקי אתה בחוץ? מה אתה אומר? לראות את הפחים. כן, לראות את הפחים, מיקי. באמת, מזמן לא ראיתי פח. כן, הרבה זמן. אז לכי תראי אותו. וואו! איזה כיף פה! אני ממש מצטערת, אני לא התכוונתי לנתק לך את הטלפון בפנים, אני לא... מה? זה שרשרת? מצאת אותה? סוג של, זאת אומרת... לא משנה אם הביא לי את זה, אבל אני אקח שזה יהיה הצוואר הנכון עכשיו. אהבת? וואי, זה מדהים. תודה. בואי נשים לך את זה. וואי, אין לי מילים. מסתדר? רגע, שיער. יואו, זה יפהפה. וואו, זה מהמם. אתה מהמם, ולא אכפת לי מה הריח שלך. כן, תמוז? את יכולה לשבת? את פשוט לוקחת לי את כל עצמת לב? לא, לא, להפך. אני גם רוצה להשתתף. כן, יש לי שאלה לשאול. מי כאן חושב שאפי חברה שלו ומי חושב שהיא בוגדת? תמוז, לא הבנתי מה את עושה, כאילו. אם יש לך משהו להגיד לי, תגידי לי בחדר, למה פה ליד כולם? מישהו יודע את התשובה? מה זה שטויות האלה? למה? את לא רוצה שהם ידעו את הסיבה האמיתית שבגללה את פה? טוב, תמוז, דברי ברור, יאללה, נגמר המשחק. התקשר אליי עכשיו נדב, האקס שלי. הוא סיפר לי שהיא התקשרה אליו. הבוגדת הזאת משחקת אותה חברה שלנו, אבל היא כאן כדי לחקור את המקרה של אימא בתל-נוף. זה נכון? אפי, מה את קשורה לזה? לא, זה לא הסיפור. זה כן, זה כן הסיפור. היא כתבת בגלי צה"ל. היא גם באה לחטט לנו בחיים וגם באה להוציא את זה החוצה. את ניצלת אותי כדי להרוס לאימא שלי את החיים? זה לא, אני באמת פה כדי לחקור, אבל אני לא, אני בצד שלכם, אני לטובתכם בסיפור הזה. דורי, שחרר ממנה, זה לא יעזור עכשיו. תעופי מפה. תעופי, את יכולה להמשיך לחקור את אימא שלי כמה שאת רוצה. היא לא עשתה כלום. מתי היא הגיעה בלילה? לא יודעת, אני כבר ישנתי. תגידי, מה אנחנו יכולות לעשות איתה עכשיו? נראה לי שהיא תלך. לאן תלך? לא יודעת. למה את היית נשארת אחרי דבר כזה? תכלס, הייתי שמחה לשמוע את התשובה שלך. לא התכוונתי להניח אתכן. אני כאילו באמת לא מבינה מה אני אמורה לעשות. מה אני אמורה לעשות עכשיו? היית צריכה לחשוב על זה קודם. ונראה לך שלא חשבתי על זה? הוא באמת, הוא לא היה מוכן לשמוע אפילו את הצד שלי בסיפור. כי מה יש לשמוע? מה יש לשמוע, אפי? את שיקרת לנו. וזה לא, זה לא, זה לא מדויק, זה לא בדיוק נכון. טוב, עשי לי טובה. אם את לא מתכוונת להיות כנה גם עכשיו, אז עזבי. תקשיבי, אני בסך הכל לא אמרתי את הסיבה האמיתית שבגללה אני פה. לא, זה ממש לא רק זה.
שמרית היא דודה שלי, ואני יודעת איזה פצע פתוח זה בחיים שלה, ופתאום לגלות שחברה שלנו כל הזמן הזה ניסתה להפיל אותה, זה... אבל זה, תקשיבי, זה נשבעת לך שזה לא ככה. אני לא הייתי נותנת לספור הזה לצאת אם לא הייתי יודעת את כל האמת. ועובדה שהוא עדיין לא יצא. וואו, תודה רבה באמת שניסית. די, אתן חייבות להאמין לי. אנחנו לא חייבות לך שום דבר. סבבה, אולי את חייבת לנו. מי זה? מה היא עדיין עושה פה? למה לא אמרתן לה שתעוף? תאמין לי שגרמנו לה להרגיש מאוד לא רצויה. כן, נראה לי שהיא הבינה שכדאי שהיא תלך. יופי. אני רק באתי להגיד שדיברתי עם עופר על זה שהדירה שלכם במצב ממש גרוע. באמת? באמת שהוא היה ממש חיובי. הוא אמר שיש לו מישהו שיבוא ויסדר פה את כל הדברים. יש! יואו, דורי, תודה. איזה מדהים זה. כיף. זה באמת מהמם מצדך. כיף. וואי, איזה נודניקים אתם. אני... כמה אנחנו מקבלים מזה? את זה נדע בסוף החודש. אחרי שננקה הוצאות ותשלום לספקים, נחשב משכורות ונחלק. אבל טיפים אפשר לחלק בסוף כל משמרת מבחינתי. מה זאת אומרת לחלק את הטיפים? כן, מה זאת אומרת? לא הבנתי. אני אשמה ששם אותי בתפקיד שאין בו טיפים? למה שהם יקבלו ואני לא? למה אני אשם שבזכות העבודה המופלאה שלי על הבר, הכוס של הטיפים מלאה? סבבה, אז גם אני רוצה להיות על הבר. את לא יכולה. מי אמר? אני. טוב, די. כל הטיפים, כולל הבר וכולל המלצרים, מתחלקים בין כולם. זה כולל את לינור ורבי שווה בשווה. גם המדריכים כאילו? לא, מה פתאום, אנחנו לא נגע לכם בכסף שלכם. יאללה. טיפים למרכז שולחן. רגע. לא, די, זה לא נתון לוויכוח, אבל זה לא נתון לוויכוח. אחרת אתה מתחלף עם רבי במטבח, ואז אתה תלמד על בשרך למה צריך להתחלק בין כולם. טוב. יאללה, ברוקן כיסים. באמת מלא טיפים. כשאתה טוב, אתה טוב, ואני טוב. אתה ילד לעומתי. לא, כי אתה עושה פה שירים ותזמורות לקהל, עושה עיניים ללקוחות. אני לא עשיתי עיניים לשום דבר. וזה, אבל אתה יודע שברגע שירדת מהבמה, הטיפים שלך עלו. קיבלת טיפים גם על השירות וגם על זה ששרת. תודה. בסדר, זה לא אשמתי, מה אתה רוצה? וואי, בסדר, אף אחד לא מאשים אותך, תרגע. יאי, מה אתה לחוץ? מה, תדעו לכם, זה ממש כאילו ידוע, יש בית קפה בחיפה, שכל המצרים שרים, זה מרים למקום הטירוף. אז בואו נעשה אותו דבר גם פה. מה אתה אומר, איתמר? מה, לגבי מה? שנהפוך את זה למקום עם מלצרים מזמרים. זה ירים את הטיפים. ראית כמה אנשים היו פה היום שבאו גם לאכול, אבל גם לבלות ולשמוע מוזיקה? יאלי, את לא מפסיקה להפתיע אותי. תשמח מה? צודקת. זה רעיון ממש ממש טוב. גם ראיתי שחוץ מכחלון, דורי ואני, וגם את ברבי יודעות לשיר. אנחנו עושים את זה? מצרים מזמרים כאילו? בואו ננסה. עבד, לא? יאללה. זה... נדיר. רגע, אף אחד לא זז עד שיש פה 80. מיכאל, יש פה. סמוך עליי, יאללה. את תהיה מודאגת. אני אבוא איתך על השירה, את תהיה ממש כאילו טובה. כן, אחלה, אבל לא בגלל זה אני ככה. תגיד רגע, זה לא מוזר שיש מישהו? לא משנה כרגע מי. שאם אתה עושה עליו חיפוש, אתה מוצא עליו מידע רק מהחמש שנים האחרונות? לא הבנתי מה. זה כאילו מישהו שעד לפני 5 שנים לא היה קם באינטרנט. לא ברשתות החברתיות, לא באזכורים. כאילו אין לו עבר. כן, זה מוזר, אלא אם כן הוא מבוגר כאילו או משהו. למה? אם הוא מבוגר זה בסדר? אתה יודע, את לא כולם ברשתות החברתיות והכל. מה, מי זה? סקרנת אותי. לא חשוב. עזרת בכל מקרה.